דקה. שלום אלון ורבר. שלום, מה שלומכם? סמנכ"ל השיווק בחברת פיקסלוט. המנכ"ל, אבל... אתה המנכ"ל? הורדת אותי בדרגה. נכון, אתה המנכ"ל. אני הטעיתי את אלה שניסו להטעות אותי בעניין. זה בסדר. שלום אדוני המנכ"ל. שלום, שלום. שמע, פיקסלוט זה חלום של כל אוהד ספורט. וואלה, פתח את האפליקציה ותצפה במה שבא לך. כן, וזה באמת הרעיון של פיקסלוט. הרעיון שיהיה אוטומציה מלאה לחלוטין של צילום, הפקה ושידור. ואז אפשר בעצם בעלויות מאוד נמוכות ועדיין באיכות גבוהה לשדר את כל אותם משחקים שאי אפשר היה בכלל לדמיין, שמשדרים ליגות נשים, ליגות ילדים, נוער, ואפילו גם ספורט מקצועני שלא משודר, כי זה משחק, נניח מה שקוראים יותר סוגי ספורט נישה, כמו כדורעף ודברים כאלה. אז... זאת אומרת שכל סוגי הספורט יכולים לקבל במה. בדיוק. הצורה שאנחנו עושים את זה באופן טבעי, את האוטומציה, זה ראייה ממוחשבת עם אלגוריתמיקה ובינה מלאכותית. אז כל סוג ספורט מחייב תוכנה אחרת, כולם באותו מקום, באותו סרבר, ואז יכול, נניח, קלאב מסוים או קבוצה מסוימת יכולה להחליט שעכשיו בשעה 7 עושים סקייג'ולינג או מסמנים שעת פתיחה של משחק כדורגל, מתחיל מ7 עד 9, או משחק כדורסל ושעה אחרת כדורעף וכו'. אז תחבר אותי לבינה המלאכותית, כי זה באמת מסקרן. למה צריך שיטת שידור אחרת לכל ענף אחר? כי בסוף היום אנחנו מצלמים את כל המגרש כל הזמן, ויש לנו מצלמה וירטואלית, היא עוקבת אחרי כל השחקנים, כל תנועת השחקנים, את הכיוון של התנועה, את מהירות התנועה, ועל ידי הבנה איזה ספורט, אנחנו כמובן יודעים להתמקד אחרת. אם זה כדורסל... זאת אומרת, המצלמה עצמה היא מצלמה אוטומטית, לצורך העניין, שעוקבת אחרי התנועה במגרש. היא לא זזה בכלל, היא מצלמת את כל המגרש כל הזמן, ומה שרואה הצופה שם, נניח אנחנו רואים במסכים, זה כל מיני משחקים שמשודרים בכל העולם. יש 20,000 משחקים בחודש שאנחנו משדרים היום. 20,000 משחקים כן, בחודש. 20,000 שעות, זה 10,000 משחקים, סליחה, זה כל 5 דקות משחק. כבר היום, זה יותר מנניח גופי שידור גדולים בעולם. יותר מהכל. אבל איך עולה הרעיון הזה בכלל? זאת אומרת, מאיפה זה צץ? היו שני פאונדרים, דוקטור מיקי תמיר וגל עוז, שהקימו את החברה בשנת 2013. הם הגיעו מהתחום, גם מכרו חברה בתחום. ואני התחלתי לנהל את החברה לפני 3 שנים, ואז החלטנו באמת ללכת מאוד גדול לכל העולם. הבנו שיש שוק של בערך 100 מיליון משחקים שלא משודרים, של קבוצות שמשחקות בליגות, לא שני ילדים בפארק. ובחיים לא ישודרו גם. אולי בחיים כן. בחיים כן, זה כי בזכות החיים שאתם נכנסתם. כן, ואז גילינו גם שיש עדיין ציפייה לאיכות שידור מאוד גבוהה, ועדיין רוצים גרפיקה, ורוצים לחתוך קליפים והכל, אז יש לנו בעצם 2 מודים של שידור שקוראים אוטומטית. אחד זה כמו בטלוויזיה, מה שאנחנו רואים, ו2 זה שידור אינטראקטיבי, שאתה כצופה יכול לייב לחתוך את הקליפים שאתה רוצה, לעקוב אחרי הבן שלך, לשתף אותם ברשתות וכו'. בתנאי שמשדרים את ליגת הילדים של בוואריה בגרמניה. בדיוק, דרך אגב, אני לא יודע אם זו דוגמה מקרית, אבל אנחנו את כל ליגות, הליגה הרביעית וחמישית בגרמניה משודרת על ידינו. ראיתי את הליגה המחוזית של מינכן. נכון, ויש 1,000 מערכות גם בתיכונים אמריקאים, והרבה בקולג'ס ובסין. אתם בסך הכל מכרתם 2,500 מערכות כאלה בכל העולם. אתם מחפשים הרי כסף בסופו של דבר, כי המטרה היא להרוויח. מה פתאום, אף אחד מאיתנו לא מחפש. ספורט חובבני זה קודם כל רגש, ובטח שמכניסים את המימד הטלוויזיוני. אתה צודק לגמרי. איפה הרגש פה? אז אני אגיד... אין לכם שדר שצורח בקולי קולות. לא חשבתי על זה. אין לך הילוכים חוזרים, אז למה לי בעצם? אוקיי, אז אחד, יש הילוכים חוזרים. המערכת, החלק, עוד שכבה, עוד יותר חכמה, מזהה את כל המהלכים המרכזיים, ההיילייט של המשחק, ויכולה לשדר אותם כריפלייז אוטומטי. 2, אתה יכול, כל ילד יכול לקבל את הקליפ האישי שלו, זה נראה לי די מעניין. זה כבר אקסטרה. כן, אתה אמרת מזהה, מה, זה בעזרת הבינה המלאכותית? כן, מזהה, אנחנו גם מתחברים למערכות טרקינג, אבל אנחנו גם יודעים לעקוב אחרי שחקנים, אתה יכול להוציא קליפ, ועכשיו הדבר השלישי, מתייחס לנקודה שלך, אנחנו כן שומעים יש לנו סטריאו באולם, קולט את הרעשים, ואפשר להוסיף קומנטייטור שלא יושב באולם, מכל מקום בעולם, אם זה חשוב. אפשר בחלק מהמשחקים שלנו לראות. הוא פשוט משדר את זה הוא משדר את זה בכלל, כל בעצם גוף שיהיה לו זכויות שידור יוכל להתחבר בדיוק. עכשיו אנחנו מערכת שלכם.
לא מתיימרים לנסות להחליף שידור בצ'מפיונס ליג עם 17 מצלמות. אתה רוצה להתחבר לזה. לא, אני אטפל ב-99% שלא. הסבב האירופי בכדורעף חופים, ה-CV קאפ. נכון. אנחנו מדברים על הליגות המחוזיות בגרמניה. ליגת ילדים, איפה? כאן אצלנו זה בישראל, הג'וניור NBA. זה, כן, זה שינוי פרדיגמה גדול. היופי הוא שבסוף מקבלים איכות שידור שהיא גם גבוהה וגם מאוד אינטראקטיבית, שאין לך בטלוויזיה. אתה יכול, אנחנו לא רואים את זה פה, אבל הפיד השני הוא כזה שאתה יכול לעקוב אחרי הבן שלך, או אחרי השחקן האהוב עליך, אז זה בהחלט מקום שיש בו מקום להתפתחות. זה נהדר לשוק ההימורים, אם אני חושב על זה. כן, בשוק ההימורים... אגב, אני אומר את זה, אתה יודע, אני אומר את זה בזהירות, כי היום כל מי שרוצה להמר, כל ילד בכל גיל, יכול לשבת בבית עם הכרטיס אשראי של ההורים ולהתחיל לתקתק. ויש לו גם עכשיו, אתה יודע, גם מה לראות ואיפה להתמקד. אנחנו לא חברת הימורים. לא, אני לא נותן רעיונות, זו רעיון גדול. האמת, רן, שהרעיונות האלו כבר קיימים בשוק. אנחנו אלה שמאפשרים לעשות דברים. יכול להיות שיש שותף מידיה, שאת הליגה השלישית בכדורגל באוסטריה רוצה גם למכור להימורים. לנוער כמובן זה אסור, עכשיו דרך אגב שונה החוק בארצות הברית, אז בקולג'ז מותר. נכון. אנחנו מאפשרים לשותפי מידיה שלנו לשדר לטלוויזיה, או לאפליקציה, ואולי גם להימורים וגם למאמנים. המאמנים משתמשים בזה הרבה, אתה רואה את האפליקציה משדרת עכשיו, אנחנו דרך אגב, רק יוסי אמר לי לא לשכוח להגיד שאנחנו מגייסים עובדים, אנחנו מחפשים חובבי ספורט שהם מומחי אלגוריתמיקה ובינה מלאכותית, וזה כיף. מי שאוהב את זה, זה גם... הוא ספורט כאלה היום, זה לא דבר רע. כמה מערכות כאלה כבר נמכרו, אמרת? הזכרת את זה? נמכרו 2,500, לא כולם מותקנות, כולם בתהליכי התקנה. הרבה מאוד בסין, בעיקר השוק האמריקאי הוא המרכזי, אבל גם שווקים כמו גרמניה, אנגליה, ספרד. אנחנו גם מותקנים דרך אגב לצורכי אימון בברצלונה ובביירן מינכן, כלומר יש לזה גם שימוש יותר מקצועי. ומישהו רוצה לצפות היום בתכנים שלכם? אם בא לי לראות בשבת את הדרבי של סקסוניה העילית בגרמניה? אם אתה מתעקש, אני אבדוק אם אחד מה-500 מערכות שיש בגרמניה זה סקסוניה העילית. אם כן, אז אתה תוכל לצפות, כי בגרמניה ספציפית זה בחינם, זה ספונסרים גדולים מממנים את זה. בארצות הברית דרך אגב זה מנויים, משלמים. וואלה. כן, מנוי. ענק, לאן השוק השוק הולך. כן. טוב, אני אהבתי, תודה רבה. המון תודה שאירחתם אותנו. תודה רבה לכם. מקווה תודה רבה לך. להצליח. טוב,